שלום, אנחנו נמצאים בשכונת דביר, הדביר, ונראות קוטג' מיוחד, במיקום מצוין. כמו שאתם רואים, אנחנו נכנסים. קוטג' בין 5 חדרים, יפהפה ומושקע, במיקום מצוין, באזור מאוד מאוד מבוקש. נכנסנו. כמו שאתם רואים, יש לנו מקום מאוד יפהפה, סלון גדול ומרווח, הרבה אור, מטבח מושקע מאוד, חדש, מרחב מאוד מאוד גדול, עם יציאה למרפסת, עם נוף יפהפה. לנוף כבר נגיע בהמשך. כמו כן יש לנו ויטרינה, יציאה מהסלון. עכשיו אנחנו עולים לקומת הביניים. קומת הביניים יש לנו יחידת הורים מאוד מאוד מפנקת. כמו שאתם רואים, יחידה מאוד מאוד גדולה, שירותים ומקלחת פתוחים. עם יציאה למרפסת קטנה ומתוקה לכיוון הנוף. עולים עוד כמה מדרגות ומגיעים לחדרים. כאן למעלה יש לנו 3 חדרי שינה מאוד מרווחים ומאוד מפנקים. חדר אחד, חדר שני, חדר שלישי, וכמו שאמרתי לכם, חזרנו לנוף, יציאה למרפסת עם נוף משגע, בשכונה שקטה שקטה. איזה כיף לקום כך בבוקר. אז יאללה, זה הזמן להתקשר, להתראות, מחכה לכם.